אז מה נשמע חברים? כאן 22 בסרטון חדש, והיום חזרנו ל-Escape the Backrooms כמו שאתם רואים, חלק 3. היום אנחנו לא היום אנחנו עם בלקמן, זוכרים אותו מסרטון קודם? כן, אנחנו עם בלקמן היום, ועם גיאת לאבר. גיאת לאבר אחד והיחיד? אז זה שואל. רגע חבר'ה, לפני שמתחילים, גיאת לאבר, אל תשים רדי. אני רוצה להציב מטרת לייקים. מטרת הלייקים להיום תהיה 15 לייקים. מקווה שתצליחו. אל תשכחו להירשם לערוץ, יאללה. בואו נתחיל. חברים. אנחנו כמובן ממשיכים מאיפה שעצרנו פעם קודמת, מקווה לא למות, מקווה. שעברנו איזה 4 שלבים בסרטון שעשיתי להם קרי. כן, עשינו מהר. מה, אין לנו כלום? רגע. מי זה ענבר? היידי, מי זה ענבר? מי זה ענבר? יאללה ענבר. אוקיי, זה עם הפנס, זה השחור. יש לי תחושה שהולך לעקוב אחרינו משהו, אני לא יודע, באו כולם. אני איתך. רגע, מה זה? זה מרגיש לי כאילו אנחנו בבקרומס, חבר'ה. כן, גם לי. ברו. הרגשה כזאת. הנה, דלת. כאילו אנחנו בבקרומס. נעולה, תחפשו מפתח. תקשיב, תעיר על המקומות החשוכים, כי אולי יש משהו. נזוז. הנה! זה הכניס אותי לזה. כן, גם אותי זה הכניס. מה אני אמור לעשות אבל? זה לא נותן לי לזוז בתוך זה. הנה זה נפתח פה דלת, זה נפתח? מה? כן. תן לי להיכנס אחי! מה זה? לא נפתח. פנס. ענבר, פנס. דיינג'ר. נקניקיה להם. הוא חר מדי כבר. לא! הוא שער מדי. זה נראה שצריך פה מפתח איזה כלשהו. בואו לשם, זה נראה מפחיד. בואו לשם. זה לקניקיה. יאללה ענבר לשם, קדימה. יאללה ענבר, אתה. יאללה ענבר לשם. אתה עם הפנס, אתה הכי פחות חשוב. אחי, אבל... פנס, זה מפגר. מפגר זה לא קטנה, תדעו. אימא'לה. זה יודע חיים שלי ענבר, כמו... די. כמו יפה. נכנס לפה. כמו יפה. ענבר לא יפה. כמו אוהב. שכחתי להגיד, יש לנו ספונסר, סתם אין לנו ספונסר היום. ספונסר חדש! מה ספונסר? מי ירצה בדיוק עשיך ספונסר? אתה ילד בן... ענבר! הופה, מה זה? אתה ילד בן... אל תעשה פנס, אני לא רואה מה אני עושה, אל תעשה פנס. אתה רוצה לעשות קומביניישן? תעשה כל קומביניישן, יכול להיות פה 999 אפשר לשנות, סתם לא, יכול להיות פה 9. זה לא אחי, אני לחצתי על משהו וזה לא נותן לי. רגע, יש פה משהו? הנה, יש פה משהו. וואטי? וואח. תקשיב, אני עשיתי את מה שאני יכול, זה לא נותן לי. אוקיי, חזרתי אחד ירוק, עשיתי פה. תביא רגע, אני יודע איך... הבנתי איך לעשות, תצא מזה רגע. תביא עוד אחד ידע בול. אוי, נפו על זה! גם צריך הללי? כן. בלבל גדול מטוגן. עדיין לא ירוק. הנה, פספסתי אחד שם. אוקיי, צריך למצוא עוד כאלה. בואו לכאן. זה? הנה, חסר אחד, הנה, חסר אחד. בואו. אבל איפה בואו אליי. אימא'לה. איפה אתה? איפה אני? איפה אתם? לא יודע, איפה אתה? בוא. אבל... גרג. שמנה! תחפשו עוד כאלה. שמנה זה לא קרה, שתדעו. בטח הוא יתעזר את זה. רק גולי. יפה. אנשים יפים. אנשים יפים. אתה לא אחד מהם. סתם. לא. מה אמר לך ענבר? איתן. אולי זה מאחורה שם? אולי טיפה יותר אחורה? קרא לי פריפול, איך הוא אמר לי בסרטון. קרא לי פריפול.
קרא לי פריפול. קרא לי נפילה נופל חופשית 22. נפילה חופשית. או, מה? הנה זה. חכו לי! גאון בלי התחתון. טוק. הופה! בוא נהיה קניבל. נראה לי צריך עוד אחד, בוא נבדוק. עוד אחד, בואנה זה שמנים. זוז כבר! הנה, צריך נפתח, עוד נפתח, 6. נפתח, נפתח! נפתח בואו, משהו. בואו! כן, צריך לפתוח עוד 6. קל, נפתח, קל. מה זה, הסתכלו! בליינדיט, הנה, צריך לסנוור את זה, בליינדיט and run. פאק. ענבר, אתה עם הפנס, אתה מסנוור. הנה יש פה עוד פנסים, תאכלו חרא. כבר לא. איפה הפנס? הנה. נו, אחי, אבל ענבר זוז, יש שמן! נכון. די. זהו, אין לי פנס, רק לך ולאיתי. יש לי אבל חטיף אנרגיה, זה משהו. כן, נכון, לא הבנתי למה זה... ענבר, בוא. ענבר, מה יש נכון, לך? אתם צריכים להיות לידי, אחי. בואי. כי לי אין פנס. לא, אתם צריכים לחכות לי. פנס. 2 פנסים. הנה, אין לי פנס. יש, קח את די, הפנס, די, נו, די. יאללה. איתן, קח את הפנס. תהיו תמיד מוכנים עם הפנס. צריך נראה לי לפתוח את הדלת הזאת. אני לא חושב שיש פה משהו. וואו. אתה רואה מפלצת מסוימת? זה אדום! פאק, אני שומע מוזיקה. למה קיביתם? אני שומע מוזיקה. That is very scary. יפה. לא אחורה וקדימה. לא, אני מפחד. שם, בוא, שם. בוא, בוא, בוא. חבר'ה, אנחנו צריכים... תסנוורו את זה ותברחו, זה מה שזה אומר. תסנוורו את זה. סנוור. פוץ! לא! למה? לא, בואו! אחי, אתם סוגרים אותי, הדפוקים! אני לא סגרתי, אני סגרתי, גם זה היה לא. ענבר. אני גם לא וואי, סגרתי. ענבר, יא שקרן, וואי, איזה שקרן. אוקיי, אנחנו צריכים ללכת שם בכל מקרה. איי-די. מה איתי, איתן? איי-די. זה יעזור לי לעריכה, זה יעזור לי לעריכה, תביאו ID? איי-די. זהו. וואו, אחי, זה נראה כמוך, ענבר. סתום. צריך לסנוור את זה ולרוץ קדימה. איפה נראה לי. הבור הזה? אוי, צריך להיכנס לדלת כאן. סגור את הדלת. וואי, הבנתם אותי, הסבלי? אנחנו הבנו אותך! כן. עם האימא'לה שלך, אתה הבנת אותי. כן. בוא ניכנס טוב. לפה. אתה והאימא לזה. למה אין פה וואו, רבים? וואו, נראה לי שענבר יושב על הדלת. אוי, לא. אימא'לה! די! לא, זה לא נכנס! איפה אני? למה אני? איך אני? What happened? I must be on low on... לא עושה סניטי. לא כל כך. אני צריך משהו לסיים אותי, אני הולך אמר. למות, צריך לשתות את האלמונד ווטר האלה כדי איפה אתה רואה שאתה להישאר... הולך למות? המוח שלך, איפה? בצד. אלמונד באטר. אני דחוף, איך אלמונד אני עומד באטר. למות? אני אוכל את החטיף אנרגיה. אני חייב אלמונד ווטר, שמישהו יביא לי. זה לא קשור, איתן. כן, אני מתחיל... כן. אלמונד לא. באטר, תמיך אלמונד באטר. אני לא הולך חתיך. למות. חבר'ה, הנה אכלתי חטיף, סלי. אני לא הולך למות, אני הולך לחטוף... אני לא... זעזוע מוח. מה שזה לא יהיה, אני צריך למצוא... יאללה, בואו, צריך ללכת מכאן. בואו. איפה אתה, ענבר? נכנסתי לחדר הבא. איפה אתה, מה? בואו. מה, אחי? אתה וואי. נכנס לחדר ולא רואים אותך. או! יופי. אתה? איפה אתם? אימא'לה! אוקיי. אחי, וואי, אלמונד באטר דחוף, ענבר. אוי, זה שלב די קשה, אני רואה. אוקיי, ביי. חזרתי, המוח שלי לא. חזר להיות... חזר להיות יותר לא, גדול. למה אמרתי ארוס? אימא'לה. מה זה? בסדר, זה היה אני אלמונד. ממש הלואו, זה לא מילה לי... מה? אז כן מתים. מה? למה לא היה לך אלמונד ווטר או חטיף אנרגיה? כן מתים. אז אם לא, לא לא היה היה לך חטיף לא היה לי אנרגיה? כלום, לא היה לי כלום. איך, למה- אני זוכר שיש שם שתי חטיפי אנרגיה. לא היה שם לא אחד. לקחתי. היה פה לא? אחד רק. השניים שם. וואו, אחי. זה שני מה קרה הפשטות. לך? הפכת לקריאה עם עצמך. לא, אחי. בוא איתן, בוא.
היה לי התקף, איתן, היה לי התקף. של הנה. האלה. היה לי התקף כאלה של ה... שוט! אינמר, הנה זה! קישטה! אינמר, תחזר אותו! קישטה! איתן צריך... הנה, הוא הולך מפה. אינמר, בוא אליי! אינמר, סנזר אותו! אינמר, בוא אליי! אינמר, וסנזר אותו, אינמר, למה אתה לא מסנזר אותו גם? אחי, אינמר לא עוזר לי! אחי, אני עושה... עשיתי פה חשמל כזה, איפה אתה? אני מאחוריך! לא! הנה זה. קישטה! תסבר אותו כמה פעמים והוא בורח. כן. תרחק תוך כדי אחורה שהוא לא יתקדם לכם. כן, קישטה. יופי, בוא, אינמר, בוא. אני חייב משהו, אני עומד למות עוד פעם. לא, גם אתה! המון בטרי... לא. אני חייב אלמוג ווטר או חטיף או משהו. אז בוא נתקדם מהר, שנחפש, שנמצא. אחי, תקשיב. פאק. אינמר, כדאי מה זה? שתרוץ. חיכנים! יש לי חיוכים! היה לי כן, חיוכים. זה לא עושה אותי, זה לא עושה אותי. איתן, אנחנו חייבים למצוא משהו. אתה כנראה עומד לעמוד אם אין לך את החיוכים האלה. די! לך כבר, לך! וואי, איזה קולות הוא איתן, אין פה עושה. שום דבר, בוא נעוף מפה, בוא נחזור. לא תדלת. אינמר, אני גם הולך למות. אינמר, לא נשאר לי הרבה במוח. לא שואל לי הרבה במוח, זה שכך דפוק. וואי, אחי, תגזר אותי. רגע, איתן, בוא נמשיך בישר, לא עשינו את זה. זה נפתח? לא. תנסה לפתוח, אינמר. אני לא יכול לרוץ. או, הנה. לא, זה לא נפתח, שיט. איתן, בוא. אתם חייבים ללכת לכם לאיפה שהכלב הזה. לא, אין שם כלום, יש אבל שום אני דבר. ראיתי. לא. אתם חייבים, איתן, אתם חייבים. אין שם כלום, איתה, אין יש שם שם, כלום. איתן. לאיפה אבל שהכלב הולך, יש שם. כן, אני מת. לא, אני הלכתי לשם, אין שם כלום. אני מת. כן, מתתי. מה שפינק על אח שלי? מתתי. קריים. הפכתי לקריים. הפכתי לקריים. לא. לא חייכנים. כן. ראשונה או השנייה? בית. אלוהים ישמור, אלוהים פאקינג ישמור. לא, זה גם בגללי. זה גם בגלל שאני איבד כל ראונד. באמת איתי. מה אתה רוצה? לקחתי וואנה. יש פה עכשיו, שלוש אלמוג. אני לקחתי מה לא לקח. אין לי. יש פה מאחוריך, איתן. שנייה. הנה אלבום, אתה איתן. איפה הוא מצא את זה? איפה אתה? טוב, האלבום אתה שלי. טוב. שנייה. חבר'ה, מקווה שנהנתם מהסרטון. אנחנו ננסה לעבור את השלב הזה בסרטון הבא. כי מתחיל להיות ארוך מדי. ויאללה ביי. ביי. שכחתי לצלם את זה, אבל איתן מצא את הלוח השלישי. תקשיבו, אני הכי טוב ממש בעולם. טוב לנו. חבר'ה, זה ממש טוב לנו. אני רק באתי לצלם את זה, כי אנחנו נמשיך את השלב הבא, זה סרטון יותר ארוך. אבל עכשיו הוא יעבור לשלב הבא, ואנחנו זה. לא, ככה. לא. זה חייב להיות עם זה, אז... מה? כאן אמור להיות כחול. וכאן ירוק. וכאן... זה לא הגיוני. זה וזה חייבים להיות ביחד, אוקיי? כדי שזה וזה יהיו ביחד. קדימה, צופים בך. ואם אני עושה ככה, ואתה כאן, ואתה כאן, ואתה כאן, ואתה כאן. אבל זה לא הגיוני! מה? אני...
אוקיי, חבר'ה, הצלחנו. מפחידים. כן, שנייה. אבא, אתה בסרטון. בוא, נפתח כאן. נפתח כאן, אוקיי. הנה, כדי שנוכל לחזור מהר. דור. כן, היינו פה כבר. איתן, תיזהר פה מהמים. בעצמך. אוקיי, חבר'ה, אנחנו חוזרים לצפות בו דרך המשחק. או ש... לא, איתן, היינו פה כבר. תחזור עכשיו רגיל. איתן, לא משם, לא, משם. איתן, צד שני. איפה? צד שני! זה לא עושה לי את זה יותר שני. מהר, ענבר. אני צריך עוד פעם זה, לעבור. הנה, זה פתח לך פה. אתה לא זוכר, אבל זה זה לא פה. פתוח. הנה. קפוץ עליי משהו. אין מצב שלא. אבל איפה אני אמור ללכת עכשיו? בחזרה. נכון, לפתוח את הדלת. כן. לאיפה ללכת? בחזרה להתחלה. לא לשם. שם? צד שני. לא לשם, לצד שני, איתן. איפה שהתחלנו. טוב, יש, שמן. אתה איפה שהתחלנו. אני שואל אותך 1000 פעם לאיפה. אני אבל לא יודע אתה לא איפה מקשיב. זה התחלנו, אני לא הנה, זוכר. פה. אני פאקינג רואה דלתות במשך מלא זמן. לא אתה, כי אתה גרוע ואני עושה לך קרי. אז סתום! לפעמים לא יודעים. ענבר פשוט גרוע. כן, פה. צד שני. לא. נפתח. זה אני אימתתי מהזה שלא היה לי זה. לא. תנדור שעברנו שלב. תודה אוקיי, חברים, אני כאן מקווה שנהניתם מהסרטון, ויאללה ביי.